ברוך אתה השם, קריא עד ישראל עוד רוב, שונו בסמים, בסמים. אבל זה כן יש לי תעשי. תחילו מהפילה בסמים, אין לו קריא עד ישראל הברכה, פורקי פנסור על הברכה ואותו הברכה, לא בסמים. איתו זה אסטן קונטואר לו נו מהפרצונה, ועשי מוביל לו נוטו. כן יש לי תעשי לך, סילה, נסת קאסו. נסת קאסו, נסי תעשי, נו בסמים, כוס אבונית, ולא עוד יצא ואחד עולה בסמים, ובסמה לו. נסת קאסו, איסו הפסק ומעשה. מוהב כאן הבשמים, עובר לו, עשה לעשי, הפסק במעשה, אי דודן הפוסקים, שתבין לא נתבין. נתון סס, אי אלגון ויסה כס, הפסק. למעשה, נעשה נתנו לו פיתים, עושה ברכה, פרו, איזה הפסק, זה פרובלמה. נועד בו נעד עשה הפסק במעשה. יותר כוסה, תתבין, מוצו קיימפו, תספרר, אז אתה נקולפה רמונו, לפה נסילה ברכה, תמין, עשתה, כוסה, זה מה, לא ניסית עשר לו. היה ניסית את החכם, ניסית סיגיר והברכה ואת אמונה על קודם. היו לנו פרסונה ואון חכם כסביון גיבו, והלדיחו בקוסטום ראי, וכאן הוא סקר לתקנין דמענו בשרו. ותמיין דספוי תקנין דרות בשר. והלדיחו, לא, אז הפסק. הפסק במעשה, זה בשרו. כי הברכה זה להניח תקנין, צורי תמיין התקנין של ראש. וכל נוסק על התפילין של ראש, סייל בסייס הפסק, הפסק במעשה. סייל דיכוס, כביון ליברו דייל. זאת סוברת, זאת ההלכה, נויס הפסק. פורקי נויס הפסק, יש מתום בנורמל, כמול ופיחו. פורם האס, זה אס כמו סולמנטה, זה אס נויס הפסק, במיין, זה כן עשתה לרייס, זה אס תבסו. זה לא תפילין. הרייס אס מוי פוארטה, נויס גוזה צ'יקיטה. אל תארץ רבי דוד אבו דרם, כרח לו אס להלכה, אין לא בו את דלות גאונים. כי כבר ותמיד אורחות חיים, תמיד תאחו את הגאונים. כי השולחן ערוך תאחו את השולחן ערוך. אס להלכה. ותאוס הפוסקים אספת אס להלכה. אס כבר כוס עד אסתה, אונו דלו ספרטה דל הנחת תפילים. ובא וניר הוריד את האונו ודיסי את אס הפסק, כמעט אבלם עושה לגאונים וראשונים, ונועה ידודה. אז מורי פוקיטו זה שיח אחרוני ודיסה קוסה, אז זה נועס קונסידרה הפסק והרווס, פרסונה זה תן איזה קוסטום רבוניטו, כסקיטו סבא שלך נערוך די איזה בוניטו, איזה קוסטום רואי, נסית סיגיר קודסת